הפוגה שלך אל הצדק חיוך, היו פיטר בו ונצח בשביל החלב כוס קפה הפוך. אני עם האופניים, זה לא צילום בברי, אז לא היו בברי אופניים, גם לא היה איפה לנסוע, היה רק חול. זה צולם בטבעון, בחופשה שהייתי שם. עדיין לא ידעתי ללמוד לרכוב על אופניים, רק יותר מאוחר למדתי אצל וידיק, אני חושב, בהתחלה עם פדל אחד כמו קורקינט ואחר כך ממש אופניים. עם טלסקופ הרכיבו בכוכבים להסתכל ובילו שעות בצריף עם הגג המתקפל, גם כן שיר מהשיר ששארנו קודם של יוספי. דמויות מפורים, כן? מי שלא זוכר ולא שמע ולא ראה. הנכדים באים. והתאחד. אמא שושנה והדוד יצחק אחרי 70 שנה. אמא שושנה, זכרונה לברכה, אמא של אבא שהייתה פה עד גיל מופלג בבארי, והדוד יצחק באשקלון, גם הוא כבר בן 96, ייבדל לחיים ולבריאות. הם נפגשו אחרי 70 שנה שלא התראו, מי שזוכר את הפגישה המרגשת לפני כ-10 שנים, 15 שנה. עלינו, בנינו, הקמנו, כבשנו וחבשנו, הולדנו וגידלנו, זרענו ושתלנו, ניגענו ושרנו, עתה יש חומר ויש רוח, האם אפשר כבר לנוח? התשובה, רק רגע, ומה עם ארוחת ערב? אז בזה הסתיים החלק האומנותי, וכולם מוזמנים לזולה לאכול, ותודה רבה. ומי שנוסע לצפון ולדרום, שייסע בזהירות. ערב טוב.
שבאו כל כך הרבה אורחים, אני מאוד מתרגש ואני מקווה להמשך, להמשיך לפעול הלאה. זה לא משפחת פרסינאי, זה שבט פרסינאי. היינו פעם קטנים, עכשיו הלכנו צריך מסך 21. הכנו את המסע של הנינים עכשיו. צריך מסך 21 אינץ' להכניס פה את כל המשפחה. אני עשיתי את זה קצר, אני כתבתי את תולדות חיים על שני דפים. דון גילוס, כמה מילים לזה, בוא בוא. יש לי זה שבאתם, יש לנו גם זה, למה לא קראת את זה? לא, זה לא שלי. יש לי סבא שיש לי אברהם, אני כתבתי לך בתוך הזה. גילוס. תשמע, אנחנו הכרנו את בוריס לפני כ-30 שנה. הוא היה טיפוס של קיבוצניק טוב, ושמחנו להכיר אותו, ואנחנו עדיין שמחים להכיר אותו. תודה. זה בסדר. אבא, אבא, רק רגע, אתה רוצה לברך את מרים לזה, רגע מרים, מרים, רק רגע, תברך את בוריס ומרים למצלמה, זה מצלמת טלוויזיה, נו, תברך אותם. שיהיו בריאים ושלמים עוד 20, 30 שנה. 40 שנה, אמן, 120, 80 ועוד 40, 120. בליל כלולות, בליל כלולות.